שהחדית בא לפני. נכון, אבל המחשבה הספציפית... אין, זה שני תהליכים שהולכים אחד עד השני, ואין פה בא לפני. אתה יכול להגיד שכשקיבלו פה, אז גם המחשבה פלטה שמאלה. או כשהמחשבה פלטה... אבל זה קורה תמיד בו זמנית, אז כאילו, מה לפנוע אחרי? זה בו זמנית קורה. או בו זמנית או... אוקיי. אני חושב שזה בו זמנית. אז בו זמנית, אז אתה לא יודע מה שפיע מה, אבל מה יש לפני המוח? לא, שאני נותן מכה. אה? נותן מכה. במוח. אני אגיד על זה שאתה קיים... זה לא כל כך נכון. אתה יודע, אם נגיד לדוגמה, נגיד אם נתקו לך חלק מהמוח, נגיד קחו את המוח, לא יודע מה, יורידו חלק. מה אתה חושב, שלא תדע יותר שאתה קיים? התחושה שאתה קיים, אבל... תהיה לי פחות זה. מה תהיה לך פחות? תהיה לי תחושת קיים. מה יהיה, מה יהיה? תהיה. שאית הילד היה לך מוח קטן, מאוד, מאוד קטן. ואז הייתי יודע פחות לעצמי. באמת? כן. זה עכשיו. מה זאת אומרת? במה שונה? מה היום אתה... את היום אתה היום? אז במה זה תלוי? אז מה זה תלוי? אז אם נגיד יש פיל, אז פיל יותר מודע לעצמו, כי יש לו ראש יותר גדול. מודע. אה? אבל מה זה חכם? אבל אם זה תלוי בגודל הפיזי. במה זה תלוי? מי בסוף? אבל זה אותו מוח, זה אותו חומר. נכון, אבל יכול להיות יותר מורכב, יותר חכם. מה זאת אומרת יותר מורכב? הוא עושה בחומר אחר? זה אותו חומר. יש ניצול יותר של המוח. מי מנצל יותר את המוח? הפיזיות. הפיזיות זה המוח עצמו. נכון. אפשר להגדיל את הניצול שלך. איך? מי מחליט את זה? חזק את השכל. איזה שכל? מה זה שכל בכלל? איפה ראית פעם שכל? איפה, איפה? תכנס למעבדה, תגידו, הנה השכל. איפה הוא? איפה הוא? איפה חפש אותו? כן, אני יכול לשמור למשטור שלך. אבל אתה יודע שזה לא נכון. זה לא נכון, תכנס למעבדה, תכניס את התראה, לא מצאו אף פעם את השכל. אף פעם לא מצאו, כן, אף פעם לא מצאו, אף פעם, never ever, לא מצאו. מבחינתך, אם אתה נכנס למעבדה, ואתה בודק כיסא ואתה, אותו חומר, אותו דבר, אותו סום. לא מצאו שום דבר נוסף, לא אמרו, או, הנה, אבל פה יש משהו, אותו דבר. אפשר למפות את המוח, זה חלקים, פה זה שומע את זה, פה זה שומע את זה, זה לא אמרו, בשום מקום לא ראו שמשהו שולט, ראו שכשקורה ככה, אז פה קורה ככה, אבל לא ראו שהוא שולט. אני אשאל אותך שאלה, אני אשאל אותך שאלה, אם נגיד אתה נוהג ברכב, דוגמה, ועכשיו, אז מי שולט? אתה שולט. עכשיו, אם הרכב לא עובד, נגיד שחלק מהרכב, נגיד שהווינקר הימני לא עובד, דוגמה. אז מה זה אומר? שאתה פחות, אתה פחות, או אתה אותו אחד, רק שאתה פחות יכול לבטא את זה. אתה מבין את הכוונה? זאת אומרת, אפשר לומר שאולי הגוף הוא סוג של רכב, שהוא, שמי שרוכב עליו זה מישהו אחר בכלל, שהוא אולי נמצא מחוץ לגוף, אולי נמצא מחוץ לגוף, והוא רוכב על הגוף, ואם נגיד הגוף, נגיד הבן אדם יש לו, לדוגמה, אם נגיד במוח, נגיד מנתקים לו את הראייה, אז הוא לא יכול לראות. אבל זה לא שהאני לא יכול לראות. זאת אומרת, האני לא יכול לבטא משהו כי הרכב שלו פגום. אבל עדיין יכול להיות שהאני הוא אותו אני. זאת אומרת, אם אתה יושב ברכב ומחבלים את המנוע, אז מה, אתה מישהו אחר? כאילו... עוד פעם, בוא תראה, אם נגיד לדוגמה, נגיד... אני אותו אני כי עדיין... נגיד אתה דני דין, לדוגמה. הרואה ואין לו נראה, ואתה נוסע ברכב. שלום בחוץ, אומרים, אוקיי, מי נוהג? הרכב נוהג את עצמו. ואז אם נגיד הרכב לא יכול, נגיד לפנות לעשות פעולה, אז אומרים, הרכב לא יכול, הוא לא יכול. אבל אם אתה יודע שאתה שקוף, ואתה בתוכו לדוגמה, אז אם הרכב לא יכול, אתה נשאר מי שאתה, בכל מקרה. מי נשאר מי שאני? השאלה היא מי אתה, אם אתה נגיד סותם את האוזניים, אתה לא שומע, אתה מרגיש שאתה מישהו אחר? אתה, כאילו מה, אתה מישהו אחר? אם אתה רוצה מטענה, אתה מישהו אחר? זה לא אותו אחד. אה? אבל אם עכשיו אתה רוצה מטענה, סוגר את האוזניים וקושרים לך את העניים האחורה. אפילו סוגמים לך את הפה שלא תנשום. נגיד, אז מה? אבל אני זה אותו אני. אז מה, אז ברגע שאתה לא יכול לדבר יותר, אז אומרים טוב, אז הוא לא קיים. מה, אני... אם אני מחבל את המוח. נעלם או לא יכול לבטא את זה שאתה קיים? אתה מבין את ההבדל? כן.
אתן לך דוגמה, אתן לך דוגמה, נגיד יש פה כיסא. נגיד כיסא, ונגיד שנחבל את האור, לדוגמה. אז מה זה אומר? לא תראה את הכיסא, אז מה זה אומר שהכיסא לא קיים, או שאתה לא יכול לראות שהוא קיים? לא, אבל הוא מת, הנה, ברגע שקיבינו את האור, הכיסא מת. לא, הכיסא לא מת, רק אתה לא רואה אותו. מה? מה אתה חושב, מה אתה אומר? שאם אין את הגוף, אז אני לא יכול... עכשיו, יכול להיות שלצורך העניין, נגיד אם אתה נגיד מקרין, נגיד אתה עושה הקרנה של משהו, הולוגרמה, אם אתה מכבה את ה... אז גם שם התמונה נעלמת, אבל יכול להיות שהתמונה קיימת, רק שיש אור, אתה רואה את התמונה. שיש, חושך. שיש אור, חושך, לא משנה, מה שאני בא להגיד, זה שבן אדם מת, לדוגמה, לא מדבר, זה אומר שהוא לא יכול לדבר, אבל זה לא אומר שהוא לא יודע שהוא קיים, לצורך העניין. כן, הוא לא ממש את הפוטנציאל. כן, הוא אין לו את היכולת. אבל לדוגמה, נגיד ילד, נגיד שאני אשאל אותך, למה ילד בן שנה, לא בן שנה, ילד שנולד, אם מישהו יבוא ויוריד לו את הראש, מה נגיד? הוא רצח לי את הילד, נכון? נכון? עכשיו, אם נגיד בנם, נגיד, קונה כיסא לבית, ומישהו בא ושובר לו את הכיסא, אז נגיד, הוא רצח לי את הכיסא, או שגיד שבר לי את הכיסא? למה? הוא אומר, הכיסא לא יודע שהוא כיסא, מה אתה רוצה? כיסא. אבל ילד שנולד אחרי שנייה, הוא יודע שהוא קיים. אני אתן לך דוגמה, נגיד, אישה בהיריון, דוגמה. לפני שהילד נולד, נגיד שקרה משהו ומישהו גרם להרוג את הילד, עוד לפני שהוא נולד, אז מה הייתה, נגיד, הוא רצח לי את הילד, נכון? אבל הוא יודע שהוא קיים. אפשר להגיד שהוא רק חפץ. אה? מה אתה חושב? מה אתה חושב? שילד שנולד, יש לו כבר תודעה, בשנייה הראשונה הוא יודע שהוא קיים? מה זה אומר מזערית? או שיש תודעה, או שיש תודעה. יש תחושה כלשהי, פיזית. יש תחושה? יש תחושה. אוקיי. אבל... תחושה כלשהי, אבל הוא מודע אליה באופן מוגבל. הוא לא מודע לזה שהוא מודע אליה. אתה בטוח שהוא לא מודע לזה שהוא מודע? עכשיו אני רוצה להביא את השאלה הזאת מאוד כיוון. אם בן אדם לא זוכר מה הוא חשב לפני רגע, זה לא שלפני רגע הוא לא חשב, יש לי, אני אשאל אותך שאלה אחרת, הכיסא מודע לעצמו? אולי יש לו תחושה מאוד מזערית. אז למה אתה אומר שילד אסור לרצוח בכיסא כן? מה, כי הוא שונה בצורה ממך? גם לא יש רגליים, ידיים, אותו דבר. מה? אני לא אמרתי שאפשר לרצוח. אתה לא רוצה כיסא? אתה עצבני, אתה לא לוקח משהו וקורע אותו? נו, למה? אבל אתה רוצה. כן, רגע. אה? זאת אומרת, אם אני לא יכול לממש את הפוטנציאל, יכול להיות שאני גם לא קיים. יכול להיות. אבל יכול להיות שאתה גם קיים, למרות שזה נראה. יש לי שאלה, בן אדם נחה, אתה להרוג אותו? הוא לא יכול לממש את הפוטנציאל שלו. בן אדם צמח, נגיד שהוא נהיה משותק, צמח. אם הוא בכלל שום פוטנציאל, אז הוא לא קיים. הוא לא קיים. אז למה נגיד משמרים אנשים שנגיד כמו ראש הממשלה, נגיד, למה מתחזקים אותו? הוא מת כבר, זהו. לא, יש פוטנציאל חלקי, אז אין אפשר עדיין דופק. אבל מה, אז מה עם הלב דופק? אם עכשיו אני אקח כיסא, אני אדביק לו לב, הלב ידפוק, אז מה זה אומר? איזה פוטנציאל קיים? השאלה של הרעיון של השיחה הזאת זה להבין מי זה העני הזה ובמה הוא שונה מהכיסא לצורך העניין. מה השאלה מתקיים פוטנציאל כלשהו? תמיד, הכיסא יכול להיות ברמת הפוטנציאל שפתאום הוא ידבר. תיאורטית, יכול להיות פוטנציאלית, יכול להיות. יכול להיות, מישהו יכול להתחייב שלא. אם אתה יכול לדבר ואתה עשוי מחומר שעשוי כיסא, אולי גם הכיסא פתאום ידבר. עכשיו, השאלה היא, מה, אם הוא לא מדבר, זאת אומרת שהוא לא קיים? עכשיו, אני שואל שאלה, אה? עכשיו, אני שואל שאלה, נגיד אותך לדוגמה. עכשיו, נגיד ילד, עכשיו, שהוא נולד, בן אפס, מצילים אותו כבר במחבש? מצילים אותו? כן. מצילים אותו, עכשיו. ואם הוא יכול להיוולד,
או עוד לא נולד. כיסא מצילים לצורך העניין? לא. אתה משלים להציל את הכיסא, אתה תופס, אתה עולה לבית, בוא נחלץ את הכיסא. מה ההבדל בעצם? פוטנציאל, לא הבנתי. מה שהוא אומר קודם? פוטנציאל של חיים. החוק אצלנו הוא הצלת נפש, זה הראשון, ורכוש. מה ההגדרה של נפש? זהו, מה ההבדל בנפש לרכוש? מה זה נפש? כי זה, לא, אני לא יודע, אני רק שואל, אנחנו רק שואלים. מה ההבדל בעצם? שאין לו דומם, הוא לא חי. אבל השאלה היא מה האמת? למה הוא לא חי? ואתה לא דומם ואתה לא דומם שזז? העץ, הוא מה הוא? הוא דומם שזז. שחי? אז מצילים, אז העצים, נגיד מצילים, יש למישהו פרח בבית, אתה בא לחלץ את הפרח? אם אדם יש לו בבית רובוט או מעברר, נגיד, המעברר גם חי, לפעמים אתה מפעילים אותו, הוא חי, לא מפעילים אותו, לא חי. מה שונה בן אדם מכל מכונה שכשמחברים, כשמנתקים אותה מהחשמל, היא הפסיקה לעבוד? כל דבר. מה? אני יותר מזדהה עם בן אדם. לא, השאלה היא מה האמת, לא, השאלה היא בסופו של דבר, מה זה העני הזה שנמצא מאחורי כל הסיפור וכל העניין? מה את אומרת? אין לי מושג מה זה הדבר הזה, לא כמו קיים באמת. אם הוא לא קיים, אז מה את עושה פה? אני לא יודעת, אני יודעת מה שאני יודעת, זה דבר שהוא... מה את יודעת? דבר שמשתנה כל הזמן. ומי את? אני יודעת שאני הגדרות. הגדרות של מה? הגדרות. מה הראשון? מי מגדיר? מי מגדיר את ההגדרות? כמו בליס אמרת צפלות, שבגלל שהיא ביום אחד היא הייתה גדולה, קטנה, קטנה גדולה, אז היא קוטלה זה זחל, אז הוא שואל אותה, מי את? אז היא אומרת לו, אני לא יודעת מי אני. היא אומרת לה, למה? היא אומרת לו, כי אני בבוקר הייתי כזו, בגובה 10 מטר, פתאום אני גובה 2 מטר, פתאום אני מדברת עם ארנבים, פתאום אני לא יודעת מי אני בכלל, אני לא יודעת, רגע, אני זה הוא, אני זה הוא. כמו בן אדם שקם מאיזה חלום מאוד חזק, ואז הוא קם ואומר, רגע אחד, אולי הוא זה האמיתי ועכשיו אני חולם בכלל. צריך להחליט מי האמיתי פה. טוב, לאיפה כל זה מוביל? אז זה מאוד פשוט, אוקיי? בעיקרון, זה עובד ככה. יש פה כמה תפיסות. יש את התפיסה של האחרי, בחיצוני בנפרדות, ויש את התפיסה של הלפני. עכשיו, מה זה אומר? ביום יום, העולם פועל לפי הזדהויות מסוימות שלא בהכרח שיש להם בסיס. לא אמרתי שאין להם בסיס, אמרתי לא בהכרח שיש להם בסיס, ולא אמרתי אין בסיס, ולא אמרתי יש בסיס, אמרתי לא בהכרח שיש בסיס. הרעיון הוא פשוט, ככל שבן אדם לוקח את התהליכים הסופיים ונכנס לתוכם, הוא מתחיל לראות שהדברים מתחילים להראות לאותו דבר. זאת אומרת, אם בן אדם יושב עם עצמו עד הסוף, וישאל את עצמו מה ההבדל בין לבין הכיסא, הוא יגיע למצב שהוא לא חווה את עצמו שונה מהכיסא. אם הוא יישב עוד פנימה, מה אני, כי אם נגיד, אוקיי, אם בן אדם נגיד, בוא נתחיל מהפשוט. קודם כל בן אדם נגיד אומר, אני, איך זה מתחיל? קודם כל בן אדם אומר, אני, הוא מתכוון למשהו. ואז הוא אומר, רגע, האם אני שונה ממי שאין לו כסף? וואלה, אנחנו אותו דבר. עכשיו, בתפיסה הכללית, אתה אומר, רגע, אני בריא, אני חולה. אבל אם אתה נכנס פנימה, אתה אומר, אין הבדל בין בריא לחולה. אני כאילו נמצא לפני הבריא חולה. אחר כך אתה אומר, אחר כך אתה נכנס עוד פנימה, אתה אומר, אין הבדל בכלל בין אני, בן אדם, לאני חיה. זאת אומרת, מה אתה שונה מחיה לצורך העניין? יש חיה שהיא עושה ככה, ויש בן אדם שעושה ככה, אבל האם ברמה המהותית החיה ובן אדם שונים? כאילו, אם בן אדם מסתכל על זה בכנות, אתה לא שונה מחתול, מג'וק, מציפור? לא. כי מה אתה שונה מהם? עכשיו, אם אתה שונה מהם, באופן מהותי אתה שונה מהם, אז אתה שונה מכל אחד באופן מהותי, מה, בצורה אתה שונה? ומה אתה שונה? אתה יודע מה הם חושבים? לא, אבל אני יודע מה הם פועלים, אז כנראה שזה שונה. למה אתה עושה לצנות? לפי זה שהוא פועל, אתה יודע מה הוא חושב? בעצם ההגדרה. אם עכשיו בן אדם נגיד לשתוק, זה אומר שהוא לא חושב? קודם כל בוא תעבור לפה, בבקשה. כך, תבוא, מוקם. אני אומר כזה דבר.
מה אתה אומר? תמשיך את השיחה, מה אתה אומר? אני אומר, תסתכל על התינוק שנולד מול בור שנולד. זה לא שונה בפוטנציאל. את האמת האמיתית? כן. בור שנולד הוא יותר חכם מבן אדם שנולד. אבל זה לא מה שהם זהים. גם תגיד שהוא יותר חכם. אבל מה האמת? אבל מה האמת? האמת היא שגם ילד שנולד הוא גם לא דומה לילד אחר שנולד. אבל איפה מחליטים שאומרים לו, זה שונה וזה דומה? כאילו כל ילד שנולד הוא לא דומה לילד אחר שנולד, נכון? אין שני ילדים שנולדים אותו דבר. לא, יש אבל גם הבן אדם דומה לגור של החיין בתכונות מסוימות. אז למה אתה אומר לא, אבל זה התכונות האלה, בוא לא נספור אותן, בוא יותר. זה שהוא דומה לו בדברים האלה זה לא סופרים. אבל זה שהוא דומה לבן אדם אחר זה כן דומה. יש אצל בני אדם חלוקה בין דומם, שומע חי מדבר, ואצל היהודים יש חלוקה גם מדבר גוי, מדבר יהודי, יהודי שומע מצוות, לא שומע מצוות, יש קטגוריות. דיבר עם אלוהים, לא דיבר עם אלוהים, היה אלוהים, לא שיש קטגוריות. עכשיו השאלה היא, זה איפה בעצם, מי בעצם החליט שאוקיי, אני שונה ממנו, וממנו אני לא שונה. אני אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו, יש מלחמה, את מי מצילים קודם? את הבני אדם, אחר כך את הבעלי חיים. עכשיו, לכאורה, למה? כאילו... אין ששליטה. מה? אנחנו דומים מה? באמת אתה שולט בחיה? אם אני שם אותך ואריה בחדר סגור... לא, עליונות. עליונות, אתה ואריה בחדר סגור. כמו שדבר, אתה שמת אותי בחדר סגור. מה? גם אריה יכול לשים אותך בחדר סגור. אתה שמת אותי בחדר סגור. אם אתה הולך ברחוב, הרי פוגש אותך, הוא לא שם לך בחדר סגור. ישר שולט בך, אפילו הוא אין לך... לא, אבל זה רק שליטה פיזית. הנה, אז מי מחליט מה זה שליטה? אז מי מחליט? לא. אבל אני שולט בו עוד, הוא... אבל גם הוא שולט בך. מי יותר חזק, אתה או הקיר? מי בונה את העולם? בונה פיזית את העולם, זה מי מפתח אותו. מי מחליט מה זה בונה? מי מקדם? רגע, אם אתה בונה את העולם, קודם כל, אם אתה בונה את העולם, גם בעלי חיים בונים דברים. אבל אם אתה בונה את העולם, זה הופך אותך לעליון יותר? אז זה אומר שאתה שונה? לכן אני אציל, כמו שהאריה אציל את הגורים שלו, הבני אדם. אני אתן לך דוגמה, נגיד שלוקחים שני מחשבים, אחד מעבד חדש, אחד מעבד ישן. עכשיו, המעבד הישן עובד, כאילו מחברים אותו לחשמל, והחדש לא מחברים אותו לחשמל. אז מה זאת אומרת שהמחשב היותר טוב הוא פחות טוב כי הוא לא מחובר לחשמל? זאת אומרת, האם זה שאתה לא בונה דברים, זה הופך אותך לפחות חכם? אם בן אדם... הסיבה שאני אציל את הבן אדם. למה? כי אנחנו, יש לנו, כמו שאמרת, גם הזדהות, וגם אם זה אותו סוג, זה... אבל מה אתה שונה... אבל מה אתה שונה... מבינים אחד את השני. מה אתה שונה מיצור חי? מה אתה שונה מפרח? בגלל שאתם מבינים אחד את השני, הבנתי. אתה אומר, אני מציל אנשים שאני אוכל לדבר איתם אחר כך, אה? לא רק, גם. זאת אומרת שאם לדוגמה נגיד יש אנשים שהם לא דוברים את השפה שלך, אתה אומר הם בסוף. לא. מה שונה דרך, אם אני עכשיו שם אותך עם סיני בחדר, ואני שם אותך עם חתול בחדר נגיד, אתה מבין את הסיני יותר מאשר את החתול? כן. ברמת הדיבור. יש דברים שאתה מניח. כן, גם לחתול יש רגשות, גם לחתול יש הבעות פנים. אתה רק לא מכיר מספיק חתולים. דו, אז מה שונה חתול מסיני? זאת סיבה שאתה תציל את הסיני לפני החתול. למה? אמרת, אתה לא מכיר. אמרת, אתה לא מכיר. כן, השאלה... יש אנשים שאומרים מציל את החתול לפני הסיני. אני יודע, הנה לדוגמה. נכון. ויש אנשים, והחתול הוא מזון. אבל אם הייתה שריפה... אבל אם הייתה שריפה, והחתול היה צריך להציל, הוא לא היה מציל לא אותך ולא את הסיני. רק היה אוכל לעושה ארוחה אחרונה ורץ. אם הוא היה יכול לאכול אותך חתול, היה אוכל. זה לא בגלל שזה לא, זה עניין תודעתי. חתול יותר גדול, לא אוכל אותך. אם החתול הזה מפתח קצת מסת שרירים, ישר מוצא את הצוואר ומחסל. תלוי ברמת ההיכרות. אין רמת היכרות. באינסטינקט שלו הוא אוכל אותך. לא נכון. לא יודעת את זה? לא, זה לא נכון, אתה לא יכול להגיד את זה גדול. עכשיו חתול שלי שאני מכירה אותו, אוקיי? אם הוא הופך להיות לגודל של אריה? בתוך השורות היא בתור עכבר. אריה? הוא לא יראה אותי בתור עכבר, הוא לא יראה אותי בתור צייר. אתה יכולה לבדוק, שם לבדוק, את עובדתית, אלה שמגדים הרעיבות, יש גיל מסוים, שהאריה כבר מתחיל, אתה יודע, נהיה רעב. יש כמו בסרט, מדגסקר. אנחנו לא מסוכנים לעצמם, יש בסרט מדגסקר.
יש שם בסרט שיש כאילו את הקבוצה של הבעלי חיים שהם כאילו חברים אחד עם השני, והם לא טורפים אחד השני, הם אוכלים רק סטייקים וכאלה. עכשיו אז קורה איזה משהו מסוים, והם כאילו הולכים לג'ונגל. אז פתאום האריה מרוב רעב, גם אם הוא מסתכל על החבר שלו, הוא פתאום מתחיל לראות אוכל. אבל הוא לא מבין, אבל הוא חבר שלי, מה אני פתאום חושב עליו בתור מזון? אז הוא אומר, טוב, אבל אני אריה, זה האינסטינקט כאילו. כאילו, כשמישהו יותר קיצון. ואנחנו במצב הישרדות, אנחנו גם נוכל אחד את השני. נכון. אם לא תוכלי, זה רק בגלל שאת לא אוהבת את האוכל. עכשיו מעדיפה או בסיבות מקצועיות. רציתי להגיד שיש לנו יותר בהבנה. אנחנו יכולים להבין יותר בכל דבר אחר, אבל אז... מי אמר שאנחנו יכולים להבין יותר? זו הסיבה שאם אנחנו מסורדים, זה הבנה. מי אמר שאתה יכול להבין יותר בכלל? מי אמר שמה שאתה מבין זה יותר? אולי מה שאתה מבין זה פחות. טוב, מה שאני בעצם בא להגיד עוד פעם, זה מוביל, ככל שבן אדם מתבונן יותר בדברים האלה, הוא מתחיל לאט לאט להרגיש שאין הבדל בינך לבין החיה, בוא נתחיל ממך לבין החיה, אחר כך אתה נכנס עוד פנימה, אתה אומר, טוב, אז מה ההבדל ביני לבין סתם צמח? לא, אבל מאיזה בחינות? שוב בחינה, עוד פעם, עוד פעם. מה זה חווייתי? חווייתי. זה לא נכון להגיד. לא, נכון שאתה לא מוכיח שאנחנו יותר עניינים או משהו, אבל איך אתה מזדהה עם כל ניצול חי? לא שאין לי, לא שאין לי. אתה רואה אותו באותו דבר. אתה לא מרוכז, אני חוזר עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. עוד פעם, אני מתחיל מההתחלה. ברמה החיצונית ביום-יום, אתה אומר, זה אני, זה לא אני. גם על בן אדם אחר, אם תהיה שריפה, אתה קודם מציל את עצמך. אם יש כוס מים אחרונה במדבר, אתה שותה. למה זה אני? כל השאר זה לא אני. זה הכל. לא מעניין אותך כלום. אין שום דבר, אני קודם לכל. זה בבסיס. אם אתה מתחיל להיכנס יותר פנימה, למה לדוגמה אתה אומר, זה אני, זה לא אני? כי את עצמך אתה מבין יותר ממנו. כי אתה מבין, כי אתה יותר מזדהה עם עצמך, פחות איתו נגיד. אבל אם אתה מתחיל להיכנס יותר פנימה, ההבדלים של אני ולא אני מתחיל להתשתש. אני לא מסכים עד שזה פנימה. החוצה. לא, זה פשוט מבחינות מסוים. נגיד, לשנינו יש את אותה נפש. אז אתה יכול להגיד שאין הבדל ביני לבינו. עכשיו, אם אתה... עוד פעם. יש פה שתי זוויות. אתה קורא לזה פנימה. אני אגיד גם שלי ולחיה יש נפש. זה לא אומר שאין הבדל ביני לבינה. לא, אבל הבדל תמיד יש. יש גם הבדל בינך של עכשיו ובינך של עוד רגע. האם זה נכון שאתה עכשיו ואתה לפני שנייה? זה גם שני אנשים שונים. אבל הבדל זה עניין יחסי. אני מסכים לך, אבל זה מה שאני אומר. אני אומר שברמת העיקרון, אפילו אני עכשיו ואני לפני שנייה, או אני בעוד שנייה, זה שלושה אחרים. ברמת, אם אתה חולכים בדיוק שלא יהיה שום הבדל, אז אני, אפילו אם אני עומד במקום, אני כמו מישהו אחר, כי יש לי מחשבה אחרת. אבל איזה הבדל אתה מתייחס? יש הבדלים שאתה מסכים. זה בדיוק מה שאני אומר, נכון? זאת אומרת, לא, זה לא הבדל, זה אותו דבר, אותו דבר. לא, בוא נעלים מה ההבדל. אתה מסכים פשוט. מה שאני אבל בא להגיד, אני מסכים איתך, מה שאני בא להגיד שיש לנו שני קצוות. קצה אחד אומר, אם יש הבדל זה לא אותו אחד. זה בקצה אחד. ובצד הקצה שאומר, אם יש הבדל זה לא אותו אחד, אז אתה לא, אתה אין אני רצוף בכלל, אין שום אני. כי אני שלפני שנייה, אני שבוע שנייה, זה שניים שונים כבר, זה לא, אף פעם זה לא אותו אחד. אם בן אדם נגיד הולך לעבוד, הוא אף פעם לא עובד בשביל עצמו. כתוב בשביל מישהו אחר שיהיה בעוד רגע. מהצד שאתה אומר, אם יש הבדל, אז זה לא אותו אחד. לא, לא, אליעד, אבל אתה עושה כך טעות. אתה לוקח, אתה אומר, אני עכשיו, אני עוד לפני שנייה זה לא אותו אני, ואז אתה אומר, אם יש הבדל, אתה כאילו עובר מההתייחסות בין לפני שנייה לבין עוד שנייה להתייחסות אחרת. אתה מבין? עוד פעם, עכשיו, יש שתי דרכים לשפוט את המציאות. דרך אחת אומרת, שני דברים, אם יש ביניהם הבדל כלשהו, הם לא זהים. דרך שנייה אומרת שני דברים, גם אם יש ביניהם הבדל כלשהו הם זהים, ודרך שלישית שככה חיים, יש דברים שאפשר להגיד שזהים זה אותו דבר, יש ששונים זה אותו דבר, ויש דברים ששונים זה לא אותו דבר. הפעם יש לנו ככה, אם יש הבדל בין דבר לדבר, האם הם אותו דבר או לא אותו דבר? אפשרות אחת להגיד, לא, אם יש הבדל הכי קטן הם לא אותו דבר. אפשרות שנייה להגיד, אז מה, גם אם יש את ההבדל הכי גדול הם אותו דבר. ואפשרות שלישית להגיד, לא, יש הבדלים שהם כן אותו דבר. יש הבדלים שהם לא אותו דבר. עכשיו בוא ננתח את זה. אם אנחנו הולכים על התפיסה שאומרת שאם יש הבדל כלשהו, אז זה לא אותו דבר, זה בעצם אומר שאתה של עכשיו
ואתה של עוד שנייה, או אתה של לפני שנייה, זה מישהו אחר. אבל אף אחד לא הולך לפי התפיסה. אני אמרתי, אם אתה הולך, למה אתה תגיד אף אחד, תדבר על עצמך. דבר על עצמך, למה אתה חושב שהכיסא לא זז נגיד? כי הוא הולך לפי התפיסה, זאת אומרת, בשביל מה לזוז? בשביל מישהו אחר? אני לא צריך לזוז, יש לי רצון. זה לא אומר, לעצמו. לעצמו הוא אומר. אם הוא היה יכול להגיד לעצמו. לא, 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 לא. הוא אומר לעצמו, אתה לא דיבר איתך אף פעם. הוא אומר לעצמו. תגיד לי, מה יש לך? אם אתה לא דובר את השפה, אתה אומר שהוא לא דיבר, הוא לא יכול לדבר, כי אתה... אם אינם חירש, אומרים לך, אבל הוא לא אמר לי. לא נכון, הוא לא אומר. זה שאתה חירש, זה לא אומר שהוא לא יודע לדבר. אתה אומר שאתה לא שמעת אותו. אתה מבין אותי? אל תת... זה סוג של התנסות, זה סוג של אם אני לא שמעתי אותו, זה אומר שהוא לא מדבר. אתה מבין את הכוונה? כאילו, זה לא... כאילו, אתה יודע, משמור פוטום זה. מה אתה מניח הנחה? מה אתה מניח הנחות? אז עוד פעם, אם אנחנו הולכים לקצה שאומר, הנה יש הבדל, אז זה לא אותו דבר. זאת אומרת שלצורך העניין, אין לך יותר שום רצון. למה אין לך שום רצון? כי אתה אומר, אוקיי, אני עכשיו ואני לפני שנייה, ומישהו אחר. אז למה אני צריך למלא את הרצונות שלו, שמה אכפת לי ממה שהוא לפני שנייה רצה? אתה אומר, אוקיי, ואם יש הבדל בין אני לעוד רגע, אז זה גם שני אנשים שונים, אז למה אני צריך ללכת לעבוד כדי שלא יהיה כסף למישהו אחר? שהוא ידאג לעצמו. עכשיו, אם אתה מבודד את עצמך לרגע אחד, אין לך רצונות באופן עקרוני, כי אין קשר ביני לבין ההוא, אין קשר ביני לבין הבא, אז אין לי רצון. זאת אומרת, אם בן אדם ילך לקיצון של אם יש הבדל, אז זה לא אותו דבר, אז לא יהיה לו שום רצון, צורך אין. עכשיו, לעומת זאת, אם ילך לכיוון ההפוך, שאומר, גם אם יש את ההבדל הכי גדול, זה עדיין אותו דבר. גם אז לא יהיה לך שום רצון. למה? כי אתה יכול להזדהות גם עם מי שאתה לא. זאת אומרת, אם כל דבר אתה מזדהה, ואתה אומר, אז מה יש הבדל? נגיד דוגמה. אני, נגיד בן אדם אומר, אני מתכוון לפיל שנמצא פה? אבל לא, מה זאת אומרת? יש הבדל. פה זה פיל, למרות שאני מפיל, אבל אני בא להגיד שאם אנחנו הולכים לקצה האחרון שאומר, אין הבדל בין דבר להיפוכו, ולא משנה שזה דבר להיפוכו זה אותו דבר, גם אז כבר אין הבדל בין מי שאתה למי שאתה לא, ואז אתה תמיד רוצה את כל הדברים בו זמנית, ואז גם אין לך שום רצון. לצורך העניין, ואז אין הבדל בינך לבין כיסא, לבין דומם, שומע, חם ידבר, כלום יש, אין שום הבדל. אלא מה? שהחיים נמצאים באמצע. שבאמצע אתה אומר, לא, סליחה, אני מחליט שזה הבדל מספיק חשוב כדי להגיד שהוא לא מדבר, והוא זה שהוא שותק, להגיד, לא, זה לא הבדל מספיק חשוב, לא, לא, הוא יכול לדבר והוא לא רוצה לדבר. שניהם, תראה, שניהם צבע כחול כיסא, נכון? סתם, שינה מחשה. חולצה, אותו צבע. עכשיו הוא נגיד לא מדבר, גם הוא לא מדבר. אתה אומר, לא, הוא לא מדבר, הוא יכול לדבר. הוא לא מדבר, לא יכול לדבר. מי החליט למה? כי יש לו שתי ידיים כמו שלך? אם עכשיו אני שם את הכיסא הזה, שם עליו צורה של בן אדם, אז הוא פתאום יכול להתחיל לדבר. עכשיו, מה שאני בעצם בא להגיד, שבסופו של דבר, גם ההחלטה איפה לעצור היא סוג של החלטה שרירותית. כי באופן שרירותי אתה מחליט, אתה אומר, אוקיי, לא, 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 זה הבדל שהוא באמת הבדל, וזה הבדל שהוא לא באמת הבדל. מה ההבדל בין ילד, בין שנה, בין יום, לכיסא? מה, שהוא צורח והוא לא צורח? מה ההבדל? אז למה את הילד תציל ואת הכיסא לא תציל? אתה אומר, גם הילד לא מבין כלום, לא יודע כלום, לא חושב כלום, לא רוצה כלום, לא... מה ההבדל? עכשיו, זה החלטה שרירותי, אתם אומרים, לא, אבל לא יש שתי ידיים, לא יש שתי ידיים. אז לפי מה מחליטים יכול לעצור? לפי מה מחליטים יכול לעצור? יש לך ממוצע, אבל המרחק... אתה, כשלא היית פה, דיברנו על הנפש, על הקטע של האם בכלל יש נפש. כל השיחה התחילה מהסיפור של הנפש. יש ממוצע, וממוצע כולם מוצאים את הבדל בין הכיסא ל... אני מסכים איתך, לא. יש השלטה של הבודדים שלא מוצאים את הבדל. זה לא נכון, זה לא נכון, זה הממוצע לפי אוכלוסיית כדור הארץ הידוע לך כיום. יפה, אבל יכול להיות שיש לנו, אתה יודע, היקום מספיק גדול, תפיסה טיפה שמאלה, יש שם כוכב אחר, ששם מתייחסים אחרת לכיסאות. יכול להיות. הממוצע, אתה לוקח עוד פעם, אתה לוקח מדגם של כדור קטן בתוך הקוסמוס, לא, אבל זה לא משפיע עליי, גם אין לי סיבה להתייחס אליו. אז סבבה, אבל לצורך העניין, אז אתה גם יכול להגיד, מבחינתי כיסא ובן אדם זה אותו דבר, אני בודק, מי עוזר לי יותר? לא, זאת לא הבדיקה שאתה עושה. יש ממוצע, ממוצע, כולם מתייחסים... מי מחליט את הממוצע? מי מחליט את הממוצע? קצת לכאן, זה נגיד, תסתכל על היחס לחיות. בממוצע, אנשים מתייחסים לחיות, אוכלים אותם. יש חיות אלה שנמצאים קצת רחוק מהממוצע שלא אוכלים חיות.
יש לך את הטבעונים שגם לא אוכלים את מה שנוצר מחיות. יש לך ממוצע וסגיע לכל שאוכלים כלבים. ויש יש כאלה שגם משאירים בני אדם אחרים בחיים ועושים להם יותר רע. יש כאלה שגם אוכלים בני אדם, נכון? מה שזה קשור לשאלה שלך, אתה צריך להבין משהו פשוט. צריך להבין משהו פשוט, לדבר מי אני, מה אני וכו' וכו'. זה מאוד פשוט. ברמה החיצונית של המציאות, יש אינסוף הבדלים והזדהויות והגדרות וכו' וכו'. עכשיו, אם אתה מתחיל להיכנס פנימה לתוך האני הזה, בסופו של דבר גם השאלה מי אני נעלמת. זאת אומרת, אם אתה עם המוח שלך, עם השכל, עם הישות שלך, עם מי שזה לא יהיה, תיכנס לתוכך. מה זאת אומרת לתוכך? תנסה להסתכל רגע מה המהות, האם באופן, תסתכל באופן אבסולוטי וכו' וכו'. ההבדלים התחילו להיעלם לך מהיבט מסוים, מהיבט שני ההבדלים התחילו לגדול. כי אם אתה תגיד, אני מתחיל לחשוב בחשיבה מוחלטת, אז מה שיקרה, שאתה פתאום תמצא יותר הבדלים בין דבר לדבר, וגם אז הכל ייעלם לך. אתה אמרתי? אם אתה תתחיל לחשוב בחשיבה מוחלטת, מבית מסוים הכל יתאחד לך, מבית מסוים הכל יתפרק לך, כי אתה כבר לא תצליח לראות שני דברים דומים, אתה לא תצליח לחבר ביניהם. כדי לעשות פעולות, אתה צריך לחבר, אתה צריך לחבר בין דברים ולשנות בין דברים. המוח, אתה עובד לפי דברים שדומים אחד לשני. זאת אומרת, זה דומה, זה שונה. עכשיו, אם נגיד לדוגמה, אתה תחשוב בחשיבה אבסולוטית ותגיד, אוקיי, אם יש הבדל, זה שניים שונים לגמרי, כאילו המציאות יתפרק לך, אתה לא יכול יותר לחשוב על מציאות, כי יישאר לך בסוף רק דבר אחד. כי כדי לחשוב על מציאות מורכבת מיותר מדבר אחד. אבל אם אתה אומר, עכשיו מה זה אומר? זה אומר שיש מקיף, שבתוכו יש שניים. פעמים יש לנו רק אחד, אין לנו מציאות. אם כל המציאות היא ישות אחת, אין מציאות. ואם יש לנו אין סוף ישויות נגיד, אבל הן לא מחוברות אחת לשנייה, זה גם כן מציאות. עכשיו, המציאות, כדי שתהיה מציאות, צריך שיהיה לנו מקיף אחד, שבתוכו יש לנו הרבה דברים שונים. כאילו, אם כל הדברים יתאחדו, אין מציאות. אם כל הדברים יתרחקו, גם אין מציאות. בסופו של דבר, מה שאני מנסה לומר לשאלתך, הנושא הוא פשוט. כאשר אתה נמצא ברמה החיצונית של המציאות, יש את כל ההזדהויות האלה, אבל ככל שאתה תיכנס יותר פנימה, בתפיסה של עצמך, ככה לאט לאט ההבדלים התחילו להתשתש. בו זמנית גם התחילו להיות לך יותר הבדלים בין אפילו אני של עכשיו לאני של לפני רגע ואני שבעוד רגע, אוקיי? ובסוף התהליך כל המציאות תיעלם לך. בסוף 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 של התהליך אתה תגיע למצב שאתה חושב רק על דבר אחד שהוא הראשון בשרשרת, וכשאתה חושב רק על דבר אחד ממילא לא תחשוב יותר על שום דבר. זאת אומרת, לא תהיה יותר מציאות. אתה הבאת מה אמרתי? עכשיו, אני לא נתתי לך תשובה מדויקת לשאלה שלך, לא נתתי תשובה לשאלה, אבל הסברתי לך את הכיוון. כי בסוף גם אין את השאלה הזאת בכלל. כי אפילו שאתה שואל מי אני, זה בעצם נשען על הנחת יסוד שאומרת יש אני ויש לא אני. אבל אם בסוף אין הבדל בין יש לאין, אז מה שייך להגיד, ובסוף תגלה שאתה X. ובסוף אין הבדל בין יש לאין, אז מה שייך בסוף תגלה שאתה X. בסוף תגלה שאין הבדל בין אני ללא אני. אז מי אתה בסוף? אין שאלה מי אתה בסוף, כי אין הבדל בין אני ללא אני. וזו תשובה לכל דבר. נכון. וזו תשובה לכל דבר. מה התשובה לשאלה שלו? איזה שאלה? שאלה... אתה מתכוון לומר מה התשובה לשאלה שלך שהזדהית כבר עם השאלה שלו. אז מה השאלה? שאלה, אני האחר בכל מקום. התשובה היא כזאת, שכדי שהחיים יתקיימו, אתה חייב להיות אני אחר בכל מקום. תראה, מצד אחד, אתה אמרת, שאלתי אותך קודם, למה אתה מעדיף להיות אותו אחד? כי אמרת, אני ארגיש יותר שלם עם עצמי. אבל אם אתה תרגיש יותר שלם עם עצמך, אתה לא תעשה כלום. בן אדם מת, הוא מרגיש מאוד שלם עם עצמו. למה אתה חושב שהוא מפסיק לדבר? הוא מרגיש שלם עם עצמו, אומר, אני לא עונה, לא אכפת לי מה אומרים, אני לא עונה. לא אכפת לי גם להכניס אותי לאש, אני לא מתנגד. הוא מרגיש שלם עם עצמו. שעולמות אבסולוטית מוחלטת. עוד פעם, אז בסדר, אז אתה מסתפק שלא יהיה אבסולוטית מוחלטת? לא, גם לא עניין של מסתפק, פשוט שזה... זה גם לא עניין של רצון, של, אתה יודע, של רצונות שיהיו או לא יהיו. ויותר שזה יהיה אותו אני, אותו מנגנון ש... אבל זה אותו מנגנון.
אותו מנגנון, אבל... מה השאלה? תסביר. אתה לא מבין אבל שאם אתה כל הזמן תרגיש את אותו דבר ותרצה את אותו דבר ותחשוב אותו דבר, אתה בעצם לא תהיה לך משמעות יותר. אתה אמנם תרגיש שלם עם עצמך, אבל לא יהיה לך יותר קיום. אתה יודע מי הכי שלם עם עצמו? האוויר. הכלום. כי הוא אין לו שום רצון, אבל הוא גם לא קיים. אם אני נגיד שאני, שבעבודה, היה אותו אני שהוא בכל מקום, מה האמת? רגע, מה האמת? כן. לא, מה האמת? מהיבט מסוים, זאת לא אני. אבל אם תמיד באופן מודע, היית מודע לאני הראשון, אז לא היית מודע לעצמך. לא פעם, אם באופן, אתה נגיד בעבודה, בבית, זאת לא אני. אבל אם באופן מודע, כשאתה בבית, בעבודה, היית מודע ב-100% לאני הראשון שמפעיל את שניהם, אז לא היית לא בעבודה ולא בבית. לא היית יודע אפילו איפה אתה נמצא לכם. לא היית מזדהה עם כלום. אבל אני לא רוצה לא להזדהות עם כלום. אני אסביר את איך הדוגמה להבדלים בין האני. נגיד, אם אני בבית, אז יכול לקרות איזשהו משהו שאני אתייחס אליו אחר, מישהו יגיד לי איזשהו משהו או איזשהו עניין, ואני אתייחס אליו בצורה מסוימת. אבל אם אני נמצא בעבודה ויקרה בדיוק את אותו דבר, אבל זה לא אמת, אבל זה לא בדיוק אותו דבר, למה? כי שם יש משמעויות אחרות. אם אמא שלך אומרת לך משהו, זה משמעות אחת. אם הבוס שלך אומר לך משהו, זה רק נשמע אותו דבר, אבל אם באמת זה אותו דבר, זה משמעויות אחרות, זה אנשים אחרים, זה מערכות יחסים אחרות, אמת או לא אמת? לא, אפילו אם אני מקבל, נגיד, טלפון, בערך מסוים... בוא תן דוגמה, תן דוגמה, נגיד, סיטואציה. נגיד... נגיד בבית מישהו מתקשר אליך, כן? נגיד אם אני, דבר, בוא נגיד שאני מתקשר אליך, כן. אם אני מתקשר אליך מהעבודה, אז אני אחווה את עצמי לדבר איתך בצורה אחרת מאשר אם אני מתקשר אליך מהבית. אבל זה לא בדיוק אותו דבר, שנינו יודעים. למה באמת אתה חווה את זה אחרת? כי פה יש אנשים שמקשיבים לך, פה אין אנשים, פה אתה מרגיש סביבה עוינת, פה לא, פה אתה מרגיש נוחות, פה לא, פה אתה מרגיש מתוסכל, פה לא, לא יודע, דברים אחרים. אמת או לא אמת? זה לא בדיוק אותו דבר. אמת? שאל אותך. כן, אבל כל החוויה שלי בשיחה היא תהיה אחרת. אני מסכים, כי זה לא אותו דבר, אבל זה לא באמת אותו דבר. אתה רוצה שזה להשפיע, אתה רוצה שזה להשפיע? כן, אני רוצה כאילו ש... מה אתה רוצה שיהיה, שמה? שבשניהם תהיה רגוע? תהיה אותה חוויה. אותה חוויה? מה זאת אומרת? שלא יהיה הבדל בין החוויה שבבית בעניין הזה. רגע, בוא נתן דוגמה ספציפית. נגיד שאתה מתקשר אליהם הבית או מהעבודה. מה אתה רוצה שיהיה? שבשניהם מה? שאני ארגיש את אותה חוויה. אתה רוצה שבשניהם תרגיש את אותו חוויה כמו בעבודה, או כמו בבית, או חוויה שלישית? אני שואל אותך, אתה תהיה פרקטי. כמו בעבודה. הבנתי, אתה רוצה ש...